במשך אלפי שנה שהיא נשארת במחתרת, מתחת לרדאר. לא היה אף פעם אחרת. ורק עכשיו שאנחנו בעידן שלנו, של קורונה, של מלחמות ושל סוף העולם, שגאון טוטלי, פתאום באמת יש סיכוי שהיא תצא מהמחתרת. ואני כבר ארבע שנים שובר את הראש איך לצא אותה משם. משרד הבריאות נגד, אצלנו. יש מדינות שהיא חוקית וכן משתמשים בה, אבל עדיין היא לא תפסה את המקום האמיתי שלה. והמקום האמיתי שלה זה איפה שעדיין הייתה בינינו, כלומר אצלנו בארץ ישראל. ארץ הקודש שאני הבאתי אותה לפה לפני ארבע שנים, למדתי כמה אנשים. ויש קצת בעיות איתם דרך אגב, עדיף לדעת את זה במקור ולא ללכת ל... לא משנה, לא זה באתי להגיד משהו אחר. איך נקדם אותם? איך? יש לכם רעיונות? חשבתי לפתוח קליניקה, חשבתי, לא חשבתי, כאילו אפילו ניסיתי. זה לא זה. חשבתי לפתוח כנסייה פסיכודלית בארצות הברית, גם זה לא זה. אולי כן, אני פשוט לא... קודם כל אני כבד פה. דבר שני, אני לא יודע לארגן דברים כאלה. צריך מישהו, חבר'ה ביחד איתי, כמה חבר'ה, כמה מישהו, אנשים. צריך... קבוצה גרעינית כזאת, שיש לי כמה חברים בתוך הקבוצה שלנו שאני מדבר איתם כל הזמן, עם החברים שלי, ומנסים גם לקדם משהו בטווח הזה של המניעה. עדיין לא מצאנו איך להתאים אותה למודרנה שלנו, לעידן שלנו, בכלל, איך להפוך אותה למשהו מועיל, נגיש, פשוט. אז עכשיו נכנס לסימון, לא נכנס לסימון, ככה רק להתקרב ולהיכנס. מה עם ישיבה? כנסייה זה כבר נשמע, לא, אני נשמע לי לא טוב כנסייה, אבל ישיבה נשמע לי טוב. הרעיון הוא כזה, לפתוח ישיבה לאנשי המניתה. למה? א', זה באמת, יש בינינו הרבה אנשים רוחניים וכל שכן גם דתיים וחרדים. אני גם שומר מצוות ברוך השם, למדתי הרבה תורה ברוך השם יחסית לראש הקטן שלי, ואפילו אני משגיח כשרות, תדעו לכם, יש לי תעודה. אז שזה חשוב מאוד. אז למה אני חושב שהמנית קשורה ללימוד תורה בכלל? למה? קודם כל אני מרגיש את זה. דבר שני, כל מה שקשור לאמניתא זה הכל לא כתוב. יש תורה בכתב, תורה בעל פה, יש תורה במחשבה, זה תורה של מחשבה. אז אני חושב שאמניתא היא בכלל, עולם הפטריות הן קשורות לאנשי המבול, לעולם שלפני המבול. למה אמניתא לא מופיעה בתורה, זאת אומרת פטריה, מילה פטריה, לא מופיעה בתורה בכלל. מילה פטריה בתורה, וגם לא בעברית. בקיצור, הסיפור הוא ככה, תחשבו טוב. לפני המבול, עולם הפטריות היה חי בצוותא עם האנשים. בית הראשון, היו פטריות ענקיות, לא כמו עכשיו, 30-50 מטר קוב. ראיתי אותם. הפטריה הייתה הבית הראשון והסוכה הראשונה, וגם גלגל
זה גם פטריה עם ציר, כן, הבן אדם היה מסתכל על פטריה עם ציר גלגל וציר גלגל, שני גלגלים עם ציר בשביל הגלה, בשביל להזיז דברים. בקיצור, הפטריות הם היו בצוותא עם בני אדם בשיתוף פעולה על ההתחלה, אבל העולם ההוא נכשל. למה? לא הייתה להם תורה עדיין, והם לא ידעו איך לאכול את הפטריה, והם החליטו שהם אלוהים, כי הפטריה היא נותנת לבן אדם הרגשה לפעמים שהוא מתחיל לעוף על עצמו. אז הם התחילו לעוף על עצמו ונסחבו. בסוף הם נסחבו עם המי מבול למקום שנקרא בבל, ארץ שנער. מצאו שם בקע, מצאו שקע כזאת בארץ, והמים התנקזו במקום אחד, וכל אנשי המבול נשטפו, נסחפו, נסחפו, סחף, נסחפו, קודם נסחפו, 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 הם ממש נסחפו בתרתי משמע. בסוף הם מצאו את עצמם בתוך האדמה מתים, בגלל שרצו למרוד באלוהים. אחר כך, אז הם, בקיצור, שם זה היה בית קברות אחד גדול, ועל המקום הזה, אחרי שהנוח יצא מהתיבה ויצאו ממנו כבר כמה פה ושם, אז נמרוד, התחיל למרוד. מה הוא התחיל למרוד? נגד אלוהים, כי לא היו חילונים חיצוניים וכל מיני עמי הארץ, לא היו, כולם אמינו באלוהים, כי עדיין לא, זה היה טרי וקרוב, בריאת העולם, אדם הראשון, עוד הנכדים היו עדיין פה מסתובבו נכדים של אדם הראשון. אז כמו ש... כן, זו הייתה תקופה שזה היה עוד טרי, כמו שאנחנו... כמה מאות שנה זה שטויות בשבילה. אז עדיין לא נולדה כפירה, אז כפירה נולדה עם הנמרוד הזה, שהוא מרד באלוהים. אז הוא היה אלוף תעמולה קודם כל. הוא היה שקרן, אב השקרנים, אבי אבות השקרנים. הוא היה כמו סטלין, היטלר ו... סדאם חוסיין ופוטין וכל השקרנים ביחד. לא, סדאם חוסיין לא יודע למה הכנסת אותו לפה, אבל הוא היה אלוף תעמולה כמו אבלס, כמו היטלר, כמו מחשמן. בקיצור, הוא אמר, זהו, אנחנו לא צריכים אלוהים. בקיצור, הוא מרד באלוהים והמריד את כל האנשים. בסוף הם קיבלו מה שהיו צריכים לקבל בגבוה, אבל הרעיון נשאר. איזה רעיון הם מצאו שם? בתוך אזור שהם מצאו שם בין העצמות במקום הזה, הם הריחו ב... אתם יודעים, הדומה מושך את הדומה, נמשך לדומה. אז הם הרשעים שבאותו דור, שהם התפתו לתעמולה של נמרוד, אז הם באו שם והם הריחו. הוא מצא שם איזה משהו, ארטיפקט, מצא שם איזה משהו סודי, פילוסוף, לא מגלה. מצאו איזה רוח של אותם אנשים, בקיצור, התחברו לרוח של תומה, של אותם אנשים שהם כבר בתוך האדמה, בתוך, אבל עדיין העולם היה אחר. היו, זה היה מימד אחר, זה היה, היו אנשים ענקיים, אלו אנשי המבול, זה אלו השלטים שמצאים עכשיו 5 מטר גובה, זה אלו. בקיצור, זה היה סוג אנוש אחר לגמרי, לא כמובן. והיו להם יכולות אחרות במוח. כנראה הם היו מנצלים כן מהחוץ של המוח, אולי בזכות הפטריות, ואז הם, כן, הרבה שכל והרבה מחוף, אז הם נראו שהם היו חכמים יותר מדי. ולא ראו הבדל, ולא... בקיצור, הם היו אנרכיסטים, הם החליטו שאין דין ואין דיין, אפשר לעשות מה שלא, מה שהם רוצים. בעיקר בתחום איך להגיד? בתחום אירוטיקה, בתחום יחסי מין, הם היו מאוד מאוד אנרכיסטים. ולא רק הם, גם כל החיות, חתולים, כלבים, הכל. מאיפה באו כל התמונות של חימרות, מוטציות, מלא מוטציות. זה מאז זיכרון של... נועה אחרי ובניו היו חיים עוד מאות שנה אחרי מבול, שהם יצאו מהתיבה. נועה היה חי
300 שנה אחרי והילדים שלו עוד יותר אז הם מסרו מה היה לפני המבול לאנשי אחרי המבול אז יש לנו קצת מידע כנראה הם ציירו, יש ציורים גם של מוטציות האלו זברה עם ג'ירף דוביל עם כיפות דוביל עם כיפות זה קצת לא קצת אז בקיצור היה שם אנרכיה מינית בעיקר וגם אנרכיה פיננסית היו שודדים אחד את השני על ימין ועצמו בקיצור המצב היה קרוב למצב שלנו בעבודה אנחנו לא יכולים לעשות את זה אנחנו מאוד רצים יש מלא סרטים אפשר להספר במחשבה אנחנו עושים אחר זוהר אומר בתיאור של אחרית הימים כולם במחשבת התברר כולם במחשבה הבירור הוא יהיה במחשבה אנחנו היום לא יכולים לעשות את המעשה סדום הזה של אנשי המבול כן, זה כבר לא מקובל כל כך חוץ מכמה יסיר מקרבך נשיא גאוותך אז היום, אבל רוב אנשים במחשבה עושים את זה כאילו אנשים שנראים יפה עם עניבה בבית הם עושים במחשבה בטלוויזיה היום שלהם, אז קדוש ברוך הוא רואה הכל, שם בעולם האמת, אין הסתרה מלמעלה רואים הכל, אנחנו לא רואים הכל, אבל הוא רואה הכל, הוא יש לו מערכת בקרה על כולם, נקרא השגחה פרטית על כל אחד יש כמה מצלמות, בכל מקום, כמה שרוצים זה דרך אגב מתבצע על ידי תפטיר העולמי הוא מלא את כל העולם, מים, אוויר, הכל, בנתנו בלי לדעת ובלי לרצות אתה נולדת אתה כבר תפתיר אוקיי אז אבל העולם נברא בשביל תשובה ויש תשובה גם לאנשים האלו והאנשים האלו הם באו בגלגול עכשיו הם באים כל הזמן בגלגול בפטריות כי הפטריות הם שואפים אותם מתוך אדמה, כי הניצוצות האלו של, כן, נשמה זה ניצוץ כזה אז הוא הולך לאדמה והפטריה לוקחת אותו ומכניסה ל... קרמה סנסרה, כן, ועוד אצלנו זה גלגולים בקיצור, אבל הם לא הגיעו עד עכשיו בישראל לא ידעו על המניטה למשל והמניטה היא שמרה את הנשמות הכי גדולות, הכי עצמתיות לכן אנחנו מקבלים עצמה כזאת ענקית כי המניטה עשה אותה פעולה עכשיו, יש לא חסר אנשים שהם החליטו שהם אלוהים גם בהשפעה של המניטה גם עכשיו יש כמה גורואים כאלו יש רוסי אחד, פבלו אחד פבלו אסקובר באמת גר שם בים אלוהים
בריאת העולם, זה סקיצה של בריאת העולם, עגול וישר, עגול מלא מלא מלא, גם גימטריות, יש מלא מלא רמזים שהמנית היא קשורה למעשה בריאת העולם. אבל אחר כך, השותף הזה כנראה קצת סתה ועשה פדיחה. אבל גם אדם הראשון עשה פדיחה, לא? אבל אנחנו כבר יודעים שזה רצון השם, אין מה שבעולם מתרחש בניגוד לרצון השם, הכל רצון השם. רק אין לנו דעת להבין, אין לנו דעת. כל החסרונות, אין חסרון אלא מן הדעת. לא מבינים. כן, זה צער, זה אפילו מוות, מפחיד אותנו מאוד. ובעצם מה זה מוות? רבינו נחמן אמר, אתה עובר פשוט מחדר לחדר, זה הכל. אז לכן אנשי מבול הם לא פחדו למות, הם היו סתמים את המעיינות עם הרגל, היו משרפים, מתים, נופלים, לא אכפת להם, הם ידעו שהכל גלגל חזר. אז הגלגל חזר עכשיו, ורק התורה עכשיו, הם צמאים לתורה, הנשמות האלו צמאים לתורה, יש ביניהם גם נשמות קורח ועדתו, קורח ובנם, וכל החבר'ה מגיהנום שהם, כן, כתוב שבאחרית הימים האלו הרשעים, עם ישראל אומר, ברוך שם ברוך שם עובד, והם אומרים אמן, יש שם השם מבורך ביד הגדולה, והם אומרים אמן, אז בזכות זה הם יצאים מגיהנום, תגידו אמן, אמן. אין באפשרותו של כל העולם לשלם שכר של אמן אחד, תגידו לכם. אמן זה גם בקריאה. אמן, אמניתא, אתם אומרים אמניתא, כן, אבל ישב להם כאילו אומרים אמן. אומרים אמניתא, אמניתא, אנחנו עכשיו אומרים כולנו אמניתא, נכון? אנחנו אומרים אמן. בזכות האמן הזה יצאים מגיהנום, אנחנו עכשיו יצאים מגיהנום. רוב האנשים של אמניתא זה אנשים שהיו רעים לגיהנום, ברוך השם. האמניתא מצילה אותנו, אי אפשר להגיע למעלה בלי להגיע למטה, כן? יש כזה תרגיל אצל מרינס באמריקה, קושרים להם ידיים אחרי הגב עם הכל, עם שכפ"ץ, הכל זרקים אותם לבריחה 3 מטר עומק, 2 מטר עומק, והם צריכים עם ידיים אחורה ועם משקל, בן אדם ישר, אז צריכים להחזיק מעמד, ראש מעל המים, לא יודע, איזה 5 דקות, 2 דקות, לא זוכר כמה, אבל אז רוב האנשים מתחילים לנסות להשתחרר ואיזה מוציאים אותם, לא, אתם לא מתאים. אז הפטנט היחידי לשרוד זה להגיע לקרקעית, להידחף מקרקעית כלפי מעלה ולקחת אוויר ועוד לשקוע עוד פעם אוויר, 7 פעמים בפול צדיק גם. זה לא לכתחילה, זה בדיעבד, אבל זה הדרך. אז בקיצור, חוזרים לענייננו, אני רוצה להקים ישיבה לאנשי אמניתא, כי זה רצון חזק שמסתתר מאחרי התופעה הזאת שאנחנו התחלנו לאכול אמניתא כולנו פה לפני כל אחד ביתו בזמנו, אני לפני 4 פלוס שנים, יש כאלו רק עכשיו, אבל תדעו לכם, זה התהליך, זה לא פשוט פה, זה לא קופת חולים. זה העניין החיצוני שלה, כן? היא עזורת לנו להיות בריא, להיות עשיר, הכל. מי שאכל אמניתא אין לו בעיות כולן זה. מי שלוקח עול תורה, מעבירים עליו עול מלכות. והפוך. מי שמסלק את עול תורה מעצמו, אז שמים עליו עול מלכות. עול מלכות, כבר המסים, משכנתא, מזכורת. אז אני בטוח ומאמין 100% שאם אנחנו נפתח מקום ונשב נלמד תורה ונאכל אמניתא, זה יהיה תיבת נוח החדשה שלנו, וזה יהיה גרעין של התפטיר. אז מה עושים? איך עושים ישיבה? צריך מקום, אולי אפילו רשת מקומות, אבל בואו נתחיל ממקום אחד.
איפה הכי מתאים ישיבה? בירושלים, היינו אומרים. אבל יכול להיות גם תל אביב, עם הטיוב שלי של שנער ובבל, תל אביב יותר מתאימה. אז בואו נחשוב ביחד איך עושים ישיבה לאמניתא. אולי למישהו יש מקום. בינתיים לא נדבר על כסף. אולי כן. אבל אולי מישהו לבו נתיבי לב, כן? מבחינת תרומה. אולי מישהו רוצה לתת מקום ונשב שם ונלמד תורה ונוכל למנית.